lawan pulsa pula. פנינו אל השמש העולה, דרכנו שוב קונה מזרחה. אנו צופים לקראת שעתה, זקוף הראש, נפשנו עוד לא שעתה. אנו צופים לקראת שעתה. עולה על הקמרה, עולה על הקמרה. אני אקי. יש לנו אומה, אנו יודעים כי יש לנו מולדת, אנו זוכרים כי יש לנו אומה, אנו יודעים כי יש לנו מולדת, הולכים אנו לקץ של הנחה, של מחר וטור על טור תלך תמיד קדימה אנו דוגלים בעוז בשם מחר וטור על טור תלך תמיד קדימה פנינו אל השמש העולה דרכנו שוב כל המזרח Bueno, la dijo Winston Churchill, fue primer ministro de Inglaterra. Se dice en inglés obviamente, pero lo voy a traducir, dice que si estás pasando por un infierno. Deja pensar en fuerte. Okay, a petición de Sur Año seguimos en ronda. Yo quiero. ארץ מולדת שבה לתחייה
הנוער שיר עתידנו, שיר התחדשות בניין בעלייה, מן הגולה ינהרו. אני ואתה משנה